לושן כי נעים המשקפיים. השלב הראשון שבו הודח אוהד שגיא שנתן ביצוע מרשים אבל לא הצליח לגייס מספיק קולות נתן תחושה שגם הפעם, כמו אצל מי פיינגולד ומרינה מקסימיליאן בלומין, לשוליים אין ממש סיכוי. תחושה מדהימה, כאילו אני אמור להרגיש כאילו מופסד, אבל לא מרגיש, אני מרגיש הכי הכי ניצחתי. מהעוגה של שגיא לא חותכים בסכין בערב הזה, אבל את המתח דווקא אפשר.